השמש שולחת קרניים ראשונות בשמי תל אביב. 3.5 מיליון אנשים מתעוררים ליום חדש. אפרים תצת מתעורר כמה דקות לפני רותי אשתו, וקם להרתיח מים ולהכין את טקס הבוקר שלהם. קובי שוורץ יוצא לרכיבת הבוקר הקבועה שלו. כרגיל, שוכח את בקבוק המים שלו. נטע מזכירה לו לקנות לחמניות מהמכולת כשהוא חוזר. עוד יום רגיל, לא חג, לא גשם, לא מלחמה. אבל אפרים ורותי לא ישתו תה ויקריאו אחד לשני קטעים מהעיתון, כמו בכל בוקר. רותי? קובי שוורץ לא יקנה היום לחמניות טריות בדרך הביתה. המוות הוא חלק בלתי נפרד מהחיים. אנחנו מדחיקים את המחשבה עליו, אבל במוקדם או במאוחר, כולנו פוגשים אותו. בכל יום הולכים לעולמם כ-20 בני אדם בתל אביב וסביבותיה. כל יום 20 בני אדם, כל יום. 365 יום בשנה. כל מוות הוא סוף של סיפור שלם. חיים מלאים שנגעו באנשים קרובים, שנשארים פתאום לבד. שנתפסים לא מוכנים. יש אנשים שחושבים על המוות יום יום. זאת העבודה שלהם. זה המקצוע שלהם. זה התפקיד שלהם. לתת שירות לדרכו האחרונה של אדם. תפקיד שלא כל אחד מוכן לקחת על עצמו. אבל העיסוק במוות הוא בעצם מפגש בלתי פוסק עם החיים עצמם. בבקשה. שלום. מוקדי רישום הלוויות של חברה קדישא תל אביב יפו והמחוז ממוקמים ב3 מבתי החולים הגדולים במרכז הארץ. לשם מגיעים קרובי הנפטר כדי לקבל רישיון קבורה ולתאם את מועד ומקום הקבורה באחד מבתי העלמין באזור. שלום פוגש כל יום עשרות אנשים שעולמם חרב עליהם לפני זמן קצר, והם צריכים לקבל כעת החלטות, לעסוק בניירות ותפסים, ולעיתים גם בכסף. לא משנה מה אנחנו עושים, עכשיו אני צריך לבוא לשלם, לקבור את אח שלי. שלום מסביר להם את הסיבות לעלויות השונות. הוא מפרט את השירותים הניתנים על ידי החברה, ואת אפשרויות הקבורה ללא תשלום. בכל מקרה של פטירה, חברה קדישא שולחת נהג שיאסוף את הנפטר לבית העלמין. כמו שלום, גם בני פוגש מדי יום אנשים שזה עתה איבדו אדם יקר, אבל בני פוגש אותם בבית שלהם, בתוך החיים שלהם שהתרסקו. אפרים תצת מודיע שהוא היחידי שיהיה נוכח בלוויה, ומבקש לקיים אותה כמה שיותר מהר. משפחת שוורץ כבר איבדה בן אחד, רועי, וחשוב להם שקובי יתאמן בסמוך אליו, אבל אין מקום בנוי באזור. שלום חושב על פתרון עבורם, אבל קודם כל הוא צריך לבדוק שזה אפשרי. ישראל מפקח בכל יום על עשרות טקסי טהרה, לוויה וקבורה. הבנתי. טוב, אני אבדוק, אני אחזור אליך. קיימת אפשרות לקבור 2 בני משפחה אחד מעל השני בקבורת על, במידה וקיים די מרחק מפני השטח אל הקבר הראשון. ישראל מבקש מישי לגשת לקבר של רועי שוורץ, אחיו של קובי, ולמדוד את המרחק. בני מספר להדס על התמונה שראה אצל אפרים. הוא מבקש ממנה לבדוק אם יש לזוג תצת ילדים. תקשיבי, אני עשיתי עכשיו פינוי מהבית של אחת בשם רות תצת. על השידה ראיתי תמונה של ילד עם נכד. יש אפשרות שאת תבדקי אם יש לה ילדים או משהו?
כן, יש לה בן, לא יובל. הוא כבר לחול. אני אעדכן את שלום. לא תמיד אפשר לספק למשפחה את מה שהיא מבקשת. אבל המטרה של כל אחד מהעובדים בסופו של דבר היא לעשות כל מה שאפשר כדי לעזור למשפחה. לפעמים הסיוע מתבטא בפתרונות טכניים, לפעמים זו רגישות למצב המורכב שאנשים נמצאים בו. מכיוון שאפרים ורותי רכשו לפני שנים חלקות קבר, כל מה שנותר זה לתאם את מועד הלוויה. הרבה מקרים עצובים נכנסים לחדר הזה, אבל אלה שנותרו לבד הם העצובים ביותר. אשתי נפטרה הבוקר. מסתבר שהקשר בין אפרים ורותי לבין הבן ניתק לפני כמה שנים בשל סכסוך כספי, והבן חי עם משפחתו בלונדון. הוא יודע על הפטירה? שלום מסביר לאפרים שחשוב ברגע כזה להניח את הכעסים בצד ולהודיע לבן שלהם על מותה של אמו. אתה רוצה שאני אדבר אותם? הייתי רוצה. יובל? רק שנייה בבקשה. יובלי, אמא נפטרה הבוקר בשנתה. תבוא הביתה. העבודה הזאת דורשת כוחות פנימיים, גם פיזיים, כי אנחנו עובדים פיזית, אבל הרבה כוחות פנימיים. מי שאין לו כוחות פנימיים הוא לא יכול להיות בעבודה הזאת. אני לוקחת הרבה דברים אישי. זה נוגע לי ללב מאוד. אני בוכה עם משפחות, אני מחבקת משפחות. איזשהו משפט שבין המשפחה אומר, שנותן לך איזשהו זעזוע, עושה לך צביטה בלב, שלוקח אחרי זה זמן להתאפס אחרי זה, עם כל ההרגל. אני קיבלתי יחס אנושי, אמפתי, בתור אישה, בתור בן אדם חילוני, משפחה חילונית לגמרי, יש שם עם מי לדבר. ישב שם מישהו שמבין את גורלי, קדושת המת וכבוד המשפחה עומד בראש מעייניהם. ציפיתי להגיע למשרד ממשלתי שהבירוקרטיה קיימת בה. פתאום גיליתי דברים אחרים לגמרי, ובאמת, אתה יודע מה, זה מרנין את הלב. קיבלתי את כל הסיוע. לקבל כזה יחס מכזה גוף. זה דברים שמאוד לא מובנים מאליהם, באמת, אני דומה עכשיו שאני מספר את זה. בוואטסאפים, הודעות, שתשמע, זה נמצא בתהליך כזה, אל תדאג, זה יגיע. אתה נמצא ברגע קשה מאוד, אתה הפסדת את הדבר הכי יקר שיש לך בחיים. אשתו נפטרה. יום שישי, לפני שבת. אין איפה לקבור אותה. אתה גם לא חושב, מאבד כיוון, ואז פתאום מגיע לך מישהו שמכוון אותך ועוזר לך. הכל בזכותו. אם לא הוא, לא היה כלום. ואיך שאתה עוזר תמיד, תמשיך ככה, אנחנו אוהבים אותך. תודה רבה. ולא אומר לך, תלך לפה, תלך לשם. עושה את כל העבודה בשבילך. בכל ימות השנה, בכל מזג אוויר, כדי לשמור על כבוד הנפטרים, כדי לכבד את המשפחות. כל משפחה צריכה לקבל את השירות הטוב ביותר, תמיד. כל נפטר צריך לטפל בו כאילו הוא הנפטר היחיד
ומשפחתו היא המשפחה היחידה האבלה.